מקימי המושב אלקוש וממייסדי המושב שטולה שעל גבול לבנון. במשך שנים רבות סלח עסק בחקלאות ובתעשייה, וגם חיבר אלפי שירים ופיוטים לכבוד הארץ ובניה. בשדה שחרשו, בלול שהקימו ובבית הכנסת שבנו, סלח וחבריו, חלוצי יישובי גבול הצפון, סרטטו את גבולות המדינה. ראות עמיחי. השומר החדש הוא ארגון שנולד מאהבה. אהבת הארץ, אהבת האדם ואהבת העמל. עשרות אלפי מתנדבי הארגון מסייעים לחקלאים בכל רחבי הארץ, בעבודת האדמה ובשמירה על השדות והיבול. השומר החדש מוביל גם פעילות חינוכית ענפה שמחברת רבבות לאדמה, לציונות ולערכי הערבות ההדדית של דור החלוצים. ראות עמיחי, בת 17 מהיישוב נטה שבחבל לכיש, מתנדבת בעבודה חקלאית למעלה משלוש שנים, בפעילותה בתוכנית המנהיגות הצעירה של הארגון. ראות וחבריה מהשומר החדש מייצגים את כל מה שיפה בנוער הנפלא שצומח בארץ ישראל. תעלה המשואה. אני צלח אליהו בן הרב יצחק והרבנית מרים נוח זכרם לברכה. ואני ראות בת יעל ויעיר עמיחי מסיעים משואה זו לכבוד עשרות אלפי המתנדבים של השומר החדש, ובתוכם בני הנוער מכל צבעי הקשת הישראלית שעובדים ביחד באהבה ובכבוד. אנחנו מבינים את גודל המשימה ואנחנו מוכנים לקחת אותה על הכתפיים. הסיפור הציוני רק התחיל. לכבוד החקלאות הצעירה שעושה ציונות במאה ה-21. ולכבוד החקלאים הוותיקים שהקימו לנו את המדינה. אנשים של האדמה ושל עשייה. ארץ ישראל היפה. ולכבודך, צלח. לכבוד משפחתי האהובה. 13 ילדים, 51 נכדים ו-60 נינים. לכבוד מושב שטולה העובדת בכל הגליל ובכל הארץ. יחי עקפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. ולכבוד הגאולתנו, עובדות נפשנו, שנאמר, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, ירושלים הבנויה, כעיר שחוברה לה יחדיו, ששם עלו שבטים שבטיה עדות לישראל. אמן, עוזרנו, אתן לנו כוח, לחזק. ארצנו בנפש ורוח תשמיח אחדותנו ולבנו ינוח עד ביאת המשיח ותחיית שופרות ולתפארת מדינת ישראל. צריך לומר, היה מעבר לטקסט שנכתב עבורו, שהוא כתב, אבל כמה מרגש זה היה לשמוע את השירה הזאת שלו, אליהו צלח, 51 נכדים, 60 נינים. סגן אלוף ד'